תפילת החברים. בורא, תודה שאספת אותנו יחד לשיעור הזה ונתת לנו כוח לפנות אליך. אנו מודים לך על ההזדמנות ללכת בדרך האהבה, על כך שהצטת בנו את הרצון למטרה הגדולה. עזור לנו להתבטל בפני החברים ולקבל ולהרגיש את חשיבות ואת גדלות העשירייה. עזור להתבטל כך שרצונותיך יהיו רצונותינו. תן לנו כוחות רוחניים להיות באחריות מתמדת עבור הקבוצה וחזק אותנו באמונה למעלה מהדעת. עזור לחיבור הלבבות של בני ברוך כדי להיכנס לשיעור כעם אחד עם כוונה אחת להשפיע לך נחת רוח, ושדרך התיקון שלנו אנו נעזור לקרב אליך את כל העולם, כך שניצוץ האהבה יתעורר בכל האנושות. אמן ואמן.